Vas, je voudrais faire Vas, c'était une quoi photo. Ah ouais, ça m'a écouté si tôt. Mais comment d'activité? Quoi la règle de quoi la marine? Voilà, voilà les marines. Tu sais, mais tu sais, c'est les capitaines. Je me suis fait alors la clown. Qu'est-ce que tu veux? Mais on est sur une photo, ça c'est un cas. On a eu des margashes. Des margashes. Des margashes. אתה עוד יכול להוציא וייקינג כאילו. אבל זה לא לוחץ לי, וואי, מה זה הזמן תגובה המטומטם הזה? יא פאקינג טרן! טרן הוא פי. אתה רוצה לי על עצמו. לא, אבל כולם מסכימים שטרן. כולם מסכימים שטרן. אתה תראה, אתה פשוט תרשום נגיד, טרן או פי, כולם יתחילו כזה להסכים איתך ויביאו לך דוגמאות מהחיי היום יום שלהם. בדיוק. בדיוק. כן, זה אומר שהם מסכימים איתך. מילה במילה. הייתי כלב בוקסר, והוא נשך אותי. אני לא מתאמץ כאילו. היי סנייקס קוש, סנייקס קוש. הומו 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 הומו. לא, טסטבאג זה המפה עם שלושה שחקנים, נכון? כן, עם איזה מובי, איזה אופנינג אתה ממליץ לי לעשות עליו? תלוי מה הוא יעשה, לא יודע. זה סטנדרט. אם הוא הולך על בנצ'י אז אתה יודע, אתה צריך להגיב. אין לו גז? מה? אוי, אם אין לו גז אז תעשה לו את הפייב גייט. אתה בונה זלות סנטרי, לוקח שני גז, מוציא מלא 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 סנטרי, ואז כשהוובר שלך מסתיים אתה פשוט מוציא רק זלות. אולי הוא יעשה גז מאוחר, אני לא יודע. אין, דור הזו כבר אין לך סיכוי לגבי טרן הבן זו. אתה לחרטר. זה היה פשוט ה-CG. למה לחסות, למה כל הכאב ראש? אולה סרן. מרין! מרין! וואי, כמעט. המשחק השני פאקינג רשי לו את כל הסיביזים עם דרופ של בלו פליי ואז הוא בא ועושה לי פולש ומנצח. אהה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 
כן, אבל הוא בקושי משחק, הוא זבל הזה. אני מתחיל לשחק, מה? קיצור, לקני יש הרבה פוטנציאל והוא זבל, אבל הוא זבל. הבנת? אמרת שהוא זבל, אבל הוא זבל. קיצור, אני עושה לו את זה על בסיס אחד, זה סבבה. קני, מתי אני בונה לו עוד גייטים, אני לא... אגב, על כמה פורים אני צריך להיות? יש לך כסף, תבנה. כמו שאתה עושה פור גייט. כמו שאני עושה פור גייט? זה הטיימינג? לא, זה קצת איתי יותר, כי יש לך שני גז. ואתה מוציא אקסנטרס... אני לא מאמין, איזה טמטום. לא, יש לך כבר שלושה מירים, תבנה גייטוויז, תבנה! לא מטפה כבר. אני לא יודע מה לבנות כאילו, עם פרובים, צבא... גייטווי. אתה צריך 5 גייטווייז. הנה יש לי כבר 4 דקה. ולהוציא רק סנטריז ואז לתקוף אותו עם זר סנטריז. לזכור שאתה צריך פרוקסי פיינל. כן. יש לי נטייה לשכוח את החרא הזה תמיד. רגע, אני צריך לייצר הרבה סנטריז ואז לעשות וורפין לזה לציום? כן, אתה צריך נראה לי איזה 6-8 סנטריז. אני רק מתאמן זורר אחרי זה יעשה פאקינג אופי ריפר וזהו. אופי ריפר. ואם יש לך פורס לי טוב אז אתה מנצח. דור, אתה רוצה להמשיך איתי אחרי זה לראות דארקיר בן... כן, כן.
כן, אם אני מנצח את זה, וואי, אתה לא מבין איך אני אוהב אותך. טוב, יש לי כבר... טוב, אז אל תנצח. לא, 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 אני גם... אני לא אוהב אותך, קני. אני פשוט אוהב אותך יותר... אוקיי, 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 חבר'ה. רגע, האמת מגיע, אני יוצא. מהמשחק. או, יס. איפה פיילון? בחור. תעשה וורפ, דור, תעשה וורפ, זה חשוב, זה חשוב! תעשה וורפ לזלוס. או סנטריז, לא יודע מה שצריך. זה מה שיש לו? אה, הוא הולך להפסיד. יאללה, אתה רוצה לך פר... פתח אותו! מה עשת לו את הבולבול? תחסום את הפאקינג בונקר, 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 כן, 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 בונקר, כן! וואה, אני הולך לעשות מיוט, מה זה? חזק אותו! בונה אחי, פרוטוס, מה עם הכפרה עליך? מבינה עם הפרוטוס אופי, מבינה? חזק אותו! אתה רואה שאתה סנטרי שבונה את האיגלו הזה? הדור מפסיד כי הוא צריך להפסיד. ניצח! ניצח! ג'י ג'י!